ונתחיל בשאלה של מה מטרת מערכת המשפט בעיניך, מה תפקידה החברתי? מערכת המשפט היא מערכת החינוך. מה צריכים לעשות השופטים? שופטים צריכים בכל מקרה להסביר לנו, לכל העם, מה המקרה, מה בו טוב וגם מה בו רע, לגבי אדם, לגבי חברה, לגבי יכול להיות חיות וצמחים, לגבי הטבע, לגבי האלוקות, לא חשוב, אבל סך הכל השופטים צריכים להסביר לאדם מה מהות של פעולה זו או אחרת. פעולה יכולה להיות גם ברצון, גם במחשבה וגם במעשה. וכלפי אדם עצמו, כלפי קרובים שלו, כלפי עמו וכן הלאה, זאת אומרת, בכל המקרים. שופט זה בעצם האדם שהוא מבין את העומק הבריאה, חוקי הטבע, והוא מסביר לאדם מה הסטייה, אם יש בהתנהגות שלו, פנימית וחיצונה, שהוא צריך לתקן. למה זה צריך להיות? מפני שאם אנחנו מדברים על טבע של דומם, צומח וחי, הם מתנהגים בצורה אינסטינקטיבית. יש בהם מערכת פנימית שהיא מפעילה אותם בלי לשאול ובלי לתת להם בחירה חופשית, אלה שהם, איך שהם פועלים, זה הכל הטבע פועל בהם. אנחנו לא יכולים להאשים איזה אריה שהוא מתנפל על איזה איילה. כן? זהו, לא. כי זה הטבע שלו. זהו. לא רע ולא טוב, אלא הטבע. אלא אם כן, על אדם אנחנו יכולים להגיד שהוא פועל רע או פועל טוב. וכלפי אדם, לכן יש לנו לשפוט אותו, את המחשבות, רצונות ופעולות שלו. ולכן צריכים ללמד אותו, צריכים לחנך אותו, צריכים ללמד אותו בכל דבר שבחיים.